שלום חברים יקרים, אנחנו ממשיכים בדרך שלנו ללמוד פיתוח עסק עם דוטרה, והיום אנחנו ממשיכים נושא של השיתוף. והדבר החדש שהיום אני רוצה לדבר איתכם זה השימוש בבינה מלאכותית. זה ממש מבוא היום לבינה מלאכותית, שאיך אנחנו משתמשים בבינה מלאכותית שיתופים של כל העניינים שלנו שאנחנו עוסקים בזה בדוטרה ברשתות חברתיות. זה נושא מאוד מעניין ומאוד חשוב בעצם להתמקד בו. אנחנו עוברים למצגת כדי שיהיה לכם יותר ברור. אז כפי שאני אמרתי, בעצם המשמעות של השיתוף ברשתות חברתיות זה מאפשר לנו להגיע לקהל הרבה יותר רחב מהמעגלים של אנשים קרובים, מהמשפחה, שבדרך כלל בעצם המנגנון של הפיתוח עסק עם דוטרה ב-old school, כמו שאומרים, כמו שאנחנו התרגלנו לעשות, זה לא יכול להביא אותנו לתוצאות מאוד טובות. כמובן, כשברגע שאתם לומדים דברים כאלה, זה אתם רוכשים מיומנויות חדשות, וזה אחד מהדברים החשובים ביותר על מה שאנחנו דיברנו קודם. כי אתם לא בונים עסק בדוטרה, אתם בונים עסק עם דוטרה, והמשמעות היא שאתם בעצם בונים את עצמכם כאוטוריטה. כי בן אדם שיודע, קודם כל הוא יודע את הניסיון אישי, את החוויה האישית שלו. כי אנשים מתחברים לאנשים. ובאותו רגע שאתם חווים איזשהו חוויות בשימוש בשמנים אתרים שלכם, מהשימוש בשמנים אתרים, שאתם משתמשים בזה בחיי יום יום, זה פותח לכם דלתות לאנשים אחרים. כי מה שאתם מספרים ומה שאתם משתפים ברשתות חברתיות, זה אך ורק חוויה אישית שלכם. אתם לא נותנים פרוטוקולים לטיפול במחלות, כי זה גם לא מקובל מבחינת הדוטרה בעצם להתייחס לתהליכים שאנחנו עושים עם ארומתרפיה מודרנית כטיפול במחלות. אנחנו משפרים את הבריאות. הדרכות הקודמות שלנו היו בעצם מכוונות להבנות שמה זה בריאות הוליסטית. בדרכה שעברנו, אנחנו דיברנו על הפירמידת הבריאות. זה התבנית מאוד מאוד יציבה, ואנחנו בונים בריאות יציבה שלנו. אז זה בעצם כמו שדיברנו קודם, המשמעות היא תזונה נכונה, פעילות גופנית, הורדת מתח, צמצום של חשיפה לחומרים סינתטיים רעילים שפוגעים במערכת החיסון ושאר מערכות הגוף. ואתם משתמשים בזה כל יום, ואתם רואים שבעצם שימוש בשמנים אתרים ובמוצרים אחרים בתוספי תזונה של דוטרה הופך להיות לשגרה יומיומית שלכם, ואת זה אתם משתפים. ותוך כדי שיתוף אתם בעצם מדברים על עצמכם, מי אתם, איך אתם הגעתם לזה, ומה בעצם משך אתכם בשימוש בשמנים אתרים, מה הכי רלוונטי עבורכם בשימוש בשמנים אתרים של דוטרה, מה משמח אתכם פה, מה משפר את החיים שלכם. כמו שאנחנו דיברנו על, תמיד אנחנו דיברנו על ארבעת תחומי החיים, אז קודם כל בריאות, בעצם השיפורים הבריאותיים שלכם, מה ישתפר אצלכם, האם השינה שלכם הרבה יותר טובה, או מערכת העיכול שלכם עובדת יותר טובה בעזרת התמיכה על ידי שמנים אתרים, או מערכת נשימה שלכם השתפרה, או אתם פחות נדבקים במחלות ויראליות מהסביבה שלכם, אתם יותר עמידים לווירוסים. אלו הנושאים שאנחנו משתפים. זאת אומרת, הדגש הוא שיפור של הבריאות, לא טיפול במחלות. כי טיפול במחלות זה ידרש ממכם להיות איזשהם מומחים בתחום של ארומתרפיה, ובכלל זה לא מקובל לעשות את זה. אנחנו עוסקים בארומה לייפסטייל, ואנחנו משפרים את החיים שלנו. ואת זה אתם משתפים. עכשיו, למה אנחנו עכשיו נוגעים בשיטה של שימוש בבינה מלאכותית? כי בינה מלאכותית מאפשרת לנו לכתוב ולייצר את הפוסטים שלנו, את הסרטונים או הקלטות אודיו, הקלטות שמע, או משהו שאתם כותבים בצורה הרבה הרבה יותר יעילה.
ותתייחסו לזה כסוג של משחק. השימוש בבינה מלאכותית זה, הוא פשוט מלהיב. הוא נותן לנו אפשרות לקבל כאלה תוצאות שאנחנו לא חלמנו לקבל אותם. אני משתמש כבר קרוב לשנה, כי זה עסק חדש, כמו שאומרים, השימוש בבינה מלאכותית. ואתם יכולים פה לגלות עולמות שלמים שאתם לא חשבתם בכלל שזה אפשרי. עכשיו, אני אתן לכם כלים הכי פשוטים שאתם תוכלו להשתמש בזה כדי להביא את עצמכם לתוצאות טובות. אז בעצם דיברנו ששיווק אטרקטיבי. השיווק אטרקטיבי הוא מבוסס על חוק המשיכה. מה זה חוק המשיכה? אני לא סתם חוזר לדברים כאלה, כדי לתת לכם את התובנה, כי כל עוד שאנחנו נחזור לזה כמה פעמים, יהיה לכם הרבה יותר קל להבין שכל עוד שאתם יוצרים מגנות של אנשים אחרים עליכם, אז יהיה לכם הרבה יותר קל לצרף אותם לצוות שלכם כדי לקדם אותם ולהתקדם בעצמכם ולהגיע לתוצאות הכי הכי ראויות שאתם רוצים לקבל עבורכם. אז בעצם שיווק אטרקטיבי הוא מבוסס על חוק המשיכה. חוק המשיכה אומר ככה, מה שיש לי בפנים זה מה שאני אקבל מבחוץ. אם בפנים אני מבועל, אני בעצם מבועס, אני פוחד, אז אני, זה מה שאני אקבל מבחוץ. כל עוד שהביטחון עצמי שלכם והערכה העצמית שלכם עולה בעקבות התרגול שלכם, יהיה לכם הרבה יותר קל למשוך יותר קל. וזה בעצם מושך לתוך השדה שלכם לקוחות פוטנציאליים מושלמים. נלך הלאה. ואז בעצם מה זה צמיחה בינה מלאכותית ביצירת תוכן? הרבה עכשיו מדברים על זה שהם יכולים לקצר את הזמן יצירת התוכן לרשתות חברתיות בעזרת בינה מלאכותית ממה שהם לא חלמו בכלל לעשות את זה. עכשיו, מה זה תוכן בכלל? תוכן את כל מה שאתם משתפים. נגיד אתם אומרים, אני קמתי בבוקר, אני שמתי לכוס מים חמימים, שמתי טיפה של שמן לימון, או תערובת אנגר, ואני מרגיש בטוח שאני בעצם שיפרתי את התמיכה במערכת החיסון שלי. אני מרגיש יותר אנרגיה, אני מרגיש יותר ריכוז, אני מתפתח וממוקד בכל מה שאני צריך לעשות, אני מגיע לתוצאות שלי הרבה יותר מהר, וזה בעצם תוכן. אתם יכולים לכתוב את זה, אתם יכולים לצלם סרטון, אתם יכולים לצלם סרטון עם הפנים שלכם, בעזרת בינה מלאכותית אתם יכולים לצלם את הסרטון ללא פנים שלכם, אתם יכולים רק לצלם את הידיים שמערבבות את השמנים היתרים ושמות את זה לתוך הכוס מים, ואתם שותים את הכוס מים, אתם יכולים לעשות מדיטציה קצרה או תפילה, שכל מה שעוזר לכם להטעין את הסוללה שלכם ליום שלם. אז בעצם מה זה בינה מלאכותית? כי הרבה אנשים הם נבלים ומפחדים מבינה מלאכותית. בינה מלאכותית זה אותו צ'אט, אותו דו-שיח עם המערכת, שאתם מדברים את זה כמו שאתם מדברים עם החבר. עכשיו, כמובן, תמיד אני רוצה לציין את זה, שבאנגלית בינה מלאכותית מתורגלת יותר זמן, יותר שנים, עד שהם הביאו אותה לקהל רחב, ועקב זה יותר טוב לדבר עם הצ'אט הזה, לדבר איתו באנגלית. אבל לא כולם יכולים לדבר באנגלית, ובגלל זה יש לנו דבר מאוד מאוד בדוק ופשוט, שהוא נקרא Google Translate. אז תכתבו בגוגל טרנסלייט משהו בעברית, שאתם רוצים שיהיה לכם בתוך התוכן שאתם משתפים את זה ברשתות חברתיות, ואז זה יתרגם לכם באנגלית, לא משנה באיזה צורה זה יהיה תרגום, זה יכול להיות תרגום אפילו לא כל כך נכון מבחינת המבנה ודקדוק, אבל הבינה מלאכותית תבין, רק אתם תעתיקו את זה ותכניסו את זה לתוך הצ'אט, ואז אתם תגלו שהוא ייתן לכם תשובה באנגלית, אתם יכולים לתרגם את זה אחרי זה לעברית. יש אופציה בעצם לתקשר עם הצ'אט הזה בעברית, ואתם יכולים לקבל תוצאות ממש ממש טובות, ואני אתן לכם את הצ'אט שאני עובד איתו. אני עובד עם הרבה צ'אטים בעצם, אבל זה הכי פשוט שהרבה יותר קל לעשות איתו,
את העבודה. ואז בעצם אתם יכולים לשאול בעברית ולקבל תשובה בעברית. אמנם אם אנחנו רוצים קצת יותר בהרחבה, אז יותר טוב לקבל, לתת בעצם שאלה. זה נקרא פרומפט. זה הכלי שאנחנו עובדים איתו, זה פרומפט. זה פרומפט, זה שאלה או פנייה לצ'אט, שצ'אט נותן לכם תשובה על מה שאנחנו צריכים לעשות. בעצם זה יעילות ומהירות מוגברת בייצור תוכן. מה שאני ממליץ לכם, אני ממליץ לכם עכשיו אחרי הדרכה שהיום אנחנו מעבירים הדרכה קצרה, אתם יכולים להתאמן על יצירת התוכן בלי לשתף אותו בינתיים ברשתות חברתיות, עד להדרכה הבאה שלנו. וזה ייתן לכם אפשרות ליצור לכם תכנים שהם יהיו מוכנים לשימוש, ובכל רגע נתון שאתם מרגישים שאתם מוכנים להעלות את התוכן הזה לרשת חברתית, אנחנו נדבר על איזה רשתות אנחנו עושים את זה, את העבודה. בינתיים היום אנחנו לא מדברים על הוידאו ועל התמונות, כי זה חומר יותר מתקדם, חומר לימודי יותר מתקדם, אנחנו נדבר רק על הכתיבה, כן? ואז תפתחו לכם מסמך וורד, ותעתיקו את התשובה שאתם מקבלים בבינה מלאכותית, תעתיקו את זה לדף וורד, שמשם אתם יכולים להעתיק ולהעלות את זה אחרי זה לרשת חברתית. זה בדיוק המנגנון שאנחנו עובדים איתו. אחרי זה אני אתן לכם את זה מבחינה טכנית. אז התוכן הוא הופך להיות גם מאופטם, כי הוא עובר את האופטימיזציה, לשיפור הישגים ושיעורי המרה. זאת אומרת, מה זה שיעור המרה? זה אחוז של אנשים שמצטרפים אליכם ואחרי שאתם עושים את השיתוף. למשל, אני אתן לכם דוגמה. היו לי כמה פוסטים ברשת חברתית טיק טוק. הטיק טוק פתאום פנה אליי וכתב לי שיש איזשהו פוסט שאני עשיתי, וידאו שאני הקלטתי לפני שנה, ב-16 ליוני 2023, והוא המליץ לי להעלות אותו שוב ולתת הסבר קצר שמה אני רוצה, איזה מסר אני רוצה להעביר, לתת כותרת. אני עשיתי לפי הנחיות, הוא ביקש ממני במה אני מתעניין. אני מתעניין באנשים שהם בעצם רוצים לקבל ממני חומר לימודי נוסף. אז אני סימנתי את זה ואני העליתי את הפוסט הזה עוד הפעם, כאילו אחרי שנה. ואז לפני הוא קיבל בסביב 300 צפיות, ופתאום זה כבר היום, אחרי 3 ימים, הוא כבר מגיע ל-2,900 צפיות, והרבה מאוד אנשים נרשמו לעקוב אחריי, כדי לקבל ממני תוכן נוסף. ואז אני כבר יוצר סדרה, שקשור גם למיינדפולנס, למדיטציה רפואית, וכמובן לארומותרפיה של דוטרה, שאני כבר אלמד את האנשים האלה, הם כבר מחכים לתוכן, שאני אפרסם בתוך הרשת טיק טוק. אבל אתם תתחילו מפייסבוק, כמו שאנחנו דיברנו קודם, ואנחנו נעשה את העבודה ביחד. אז בעצם יש פה, מדברים פה על צ'אט GPT-3, שזה כבר מתקדם עכשיו 4, אותו יהיה 5, דלי וקנווה וחוציות, אבל אנחנו נדבר איתכם על האתר, ועל הצ'אטבוט אחד שאתם תתאמנו עליו, והוא יביא אתכם לתוצאות ממש ממש טובות, אתם תהנו מהעבודה הזאת. ובעצם אנחנו, מה אנחנו יכולים לעשות בעזרת בינה מלאכותית? זה התאמת תוכן לפלטפורמות שונות, פייסבוק, תוכן ארוך יחסית, בפייסבוק אנחנו עושים את זה כמו שהפרקת לכאן, שהתאמה לכל פלטפורמה, בשילוב של תמונות, וידאו ווידאו, סרטוני וידאו אטרקטיביים שמושכים את הקהל. אז בפייסבוק אתם יכולים להתאמן ממש הרבה ולעשות, הוא מאפשר לכם המון המון אפשרויות לעשות. אינסטגרם זה תמונות ווידאו מושכות, כיתובים קצרים ובעצם קולחים שהם בעצם מסבירים את המנגנון. טוויטר זה פוסטים קצרים מאוד עם התמונות או גרפים נוחים לשיתוף. רשת מקצועית LinkedIn, שהיא בעצם תוכן מקצועי ומעורר מחשבה, עם האזכורים רלוונטיים לאנשי מקצוע. ואנחנו גם לומדים בזמן האחרון טיק טוק, שהוא מאפשר לנו קפיצה
מאוד מאוד גדולה לחשיפה, מיידית כמעט, וזה מה שאני חוקר עכשיו, ואני אעביר לכם איך אנחנו עובדים את העבודה, עושים את העבודה הזאת. ובעצם הסיכום של הדבר, אנחנו מסכמים את העקרונות שמה שאנחנו יכולים לעשות בבינה מלאכותית, ואני מעביר אתכם ישר לתוך העבודה פרקטית, לדוגמאות מה שאנחנו יכולים לעשות ואיך אנחנו יכולים להשתמש בדברים האלה. אז בעצם מה שאנחנו עושים, אנחנו נכנסים לאתר שהוא נקרא poe.com. אני אשים את זה מתחת לוידאו, את האתר שאתם נכנסים, ואז אני מקווה שאתם רואים את האתר. הנה הוא נקרא poe, P-O-E. ואז יש לנו פה Talk to Assistant, אנחנו בוחרים את האסיסטנט, הוא יהיה ראשון, זה צ'אטבוט ראשון, שאיתו אנחנו עושים את העבודה. ופה אתם מכניסים כל טקסט שאתם רוצים להכניס, זאת אומרת שאתם פה כותבים משהו או בעברית או באנגלית, מה אתם רוצים בעצם לשתף. ופה אתם יכולים לכתוב כל דבר שמתאים לכם, למשל, אני אתן לכם דוגמה, מה שאנחנו רוצים, פה אני כותב בדרך כלל ככה, אם אני כותב באנגלית, אני מבקש ממנו, אני נותן לו תפקיד. אז תפקיד כזה שאני נותן לו, שאני רוצה ליצור תוכן, ואז אני מבקש ממנו שהוא בעצם יהיה content creator. זאת אומרת, יוצר תוכן. והנה זה בעצם התפקיד. אני שם את פה את הנקודה. ואז פה אני אבקש ממנו ליצור לי. אני פונה אליו ככה בנימוס. אני מבקש ממנו לכתוב לי את הדבר הזה. האם אתה יכול לייצר בשבילי פוסט למערכת שאנחנו דיברנו, על זה על פייסבוק, בנושא של השימוש בשמנים היתרים של דוטרה. וזה אחד מהדברים שהכי פשוטים, שאתם פשוט תתחיל להתאמן על זה. הנה, אני פשוט פה כותב דוטרה, חברת דוטרה. ואז אני שם סימן שאלה ולוחץ. ותראו, הנה, אז הוא כותב ככה, כעוזר בבינה מלאכותית, אני לא מרגיש בנוח שאני בעצם מקדם מוצרים של החברה זו או אחרת, אבל אני נותן לכם ידע כללי, מה בעצם שמנים היתרים יכולים להשתמש, אנחנו יכולים להשתמש בהם בכל מיני דרכים, לשים את זה בדיפיוזר, לשים את זה על האור ועל על הראש, על השיער, או לעשות מהם איזה שהם מוצרים של תעשה את זה בעצמך. והנה אנחנו יכולים, לבנדר אויל, השמן היתר של לבנדר הוא נותן לנו רוגע ושלווה, עוזר לנו עם שינה. שמן פפרמינט הוא עוזר למערכת העיכול ונותן ריח מאוד מרענן. השמן לימון הוא נותן לנו בעצם ניקוי וטיהור. השמן לבונה הוא משתמש בהיסטוריה כבר לטכניקות של המדיטציה וטכניקות רוחניות, וזה בעצם הוא נותן לנו סקירה
והוא מסביר, אתם יכולים לתרגם את זה לעברית ולהתאמן על זה. בינתיים אל תעלו את הפוסטים, תתאמנו על זה, תשימו, כמו שאמרתם, או תכתבו את זה באנגלית, או תכתבו את זה בעברית, ואז תשמרו את כל מה שאתם קיבלתם, תשמרו את זה על הדף של וורד, כדי שיהיה לכם את החומר הזה לשימוש. וזה בעצם יעזור לכם להתחיל להתאמן באתר הזה, וזה ייתן לכם את האפשרות להתקדם בשימוש בבינה מלאכותית ליצירת פוסטים. אחרי זה כמובן אני אלמד אתכם דברים נוספים, אני אלמד אתכם איך אנחנו מייצרים תמונות, כי בינתיים נתתי לכם מבוא, ממש דברים הכי פשוטים בעבודה עם האסיסטנס, עם הצ'אטבוט, שמאפשר לכם בעצם להגיע לתוצאות מאוד מאוד טובות ובתרגול עצמי שלכם. אז בהדרכות הבאות אנחנו נרחיב, אנחנו נחזור לכל מה שעשינו היום, ותכתבו את השאלות שלכם בצ'אט בשידור של היום, שאנחנו עכשיו מעבירים לכם בתוך יוטיוב, ואז אנחנו נענה לכם בהמשך בקבוצות או בשידורים הבאים. אז המון תודה לכם, ואנחנו ממשיכים לעשות את הפעילות שלנו, ואתם כמובן תתחילו להתאמן על בינה מלאכותית, לשאול שאלות שקשורים לנושא של השיתוף ברשתות חברתיות. גם לכתוב על החוויה האישית שלכם, לדבר כמו עם החבר, זה משחק ממש. אין פה ממה לפחד, כי הכל זה נשאר קונפידנציאלי, זאת אומרת, זה סגור פרטי שלכם, תקשורת שלכם עם הבוט, כמו שאתם מדברים אל החבר שאתם רוצים להתייעץ איתו. אז המון הצלחה לכולכם, ואנחנו נתראה בהדרכות הבאות.